קוראים לו מלך. אתה הכל יכול, שומר פה על כולנו. אתה צדיק גדול, שנים הוא במשמרת, מחזיק הכל קרוב. זה רק עניין של זמן עד שיתנו על שמו רחוב. ומי החברים פה יודעים מה טוב להם. הם יודעים שדווקא נתניהו ימשיך טוב להיות לעם. בחרנו טוב בית שמש. אני יושבת ראש נוער הליכוד. בישראל? כן, נהיה ייצוגים קצת. אני בת 18. אני בת 15. מי 15? יש פה 19. בוא נחלק את העבודה בינינו. את מחלקת כאלה, סבבה? תקבלו. לא, את נתניהו ימין חזק, גם ככה יש שקרים. ביבי החביבי, ביבי החביבי, ביבי שלי אחלה בימין. ביבי החביבי, ביבי החביבי, ביבי שלי מלך הימין. ביבי החביבי, ביבי החביבי. רק ביבי, מה אכל? ואנחנו נרמוס אתכם. חבר'ה, מלחמה, מלחמה על הקיום. כמו זה בית שמש. יאו, עכשיו אני מהמרכז. אתה מכיר את בית שמש. אבל שם את חייבת לשים מירי רגל. טוב, תשתדל. אתה יודע, אנחנו לא שמים את זה. מאוד שמרנית בכל מה שקשור למוזיקה. מה מצית, ביבי? מה זאת אומרת שמרנית? עדיף את השיר הקלאסי. סיימנו פריימריז, חברים. עם כל האהבה שלי למירי. יאללה, נשים מירי רגב. ואת לא דופקת חשבון לאחר. עזבו לי, אמסלם, איש של הראשי. הבחירות בא ואומר, תראו, אם השמאל יעלה, יהיה פה אסון. עכשיו הקמפיין בחירות שלו, זה שהוא עכשיו עם טראמפ. ברומניה היום העבירה את השגרירות שלו. מתניה, זה הכי גבוה, תגביר. תראו, תראו על האוטו. בבקשה, תתלו על האוטו. מעולה. לא, זה לא מטה, אבל זה ההוא שהבאנו לו קודם את הדגל. הנה, הוא מספיק לתלות. מה אכל? תודה רבה. אם לא ביבי, אז ביבי לא. אין, אתה לוקח את הכבוד. רק ביבי, הליכוד. מעולה. אין על בית שמש. בתשיעי באפריל כולנו מחל. רק ביבי. הכל יפה. תודה רבה. אז תצביעי למאכל, בשבילי. אני אומרת לך שביבי הוא מקסים וסתם אתכנו על החלטה. אני איתך לגמרי. חבר'ה, זה נהיה לי נמוך, תגבירו את זה. מלך לימין. או טיבי. אין משהו באמצע? אין משהו באמצע. אין. שימי ביבי. איזה שיר, ביבי? כן. שוב? לא, את הג'ינגל של הליכוד. לא, את הג'ינגל, את הג'ינגל. איפה אתם? בית שמש! בשבילך. זה מה שהולך, לא קליט. זה מעיף את האנשים, השיר הזה, אה? זה, אנחנו באנו להעיר את בית שמש. המוזיקה הזו אחר כך את עוברת גם לירדן, למצרים, לסוריה. את גם רצינית. אנחנו מגיעים לכל מקום שצריך אותנו. לא, כי זו מוזיקה שמתאימה לארצות ערב, אז שגם כן יריעו לביבי. למה ארצות ערב? כי זו מוזיקה ערבית. מה פתאום? אני מזרחי. זה מוזיקה סליחה. רק מי שמצביע מאכל נכנס איתנו. עבודה, את יכולה לדבר במעלית עם הציבורי פה. תודה. אוקיי, יש פה ילדים. סליחה. בטח לא צריכה את הרעש של ביבי.
חוצפן, גם פה הוא בא להשתלט. שווה את הכסף שאתה לא עושה בחולצה הזאת? שווה את הכסף, אני לא קבל איזה כסף. אנחנו נור אידיאולוגי. אל תצעקי. יש גם אנשים ממורמרים במדינה, לא צריך, הכל בסדר, גם יש שפויי טובה. בואו רוקה. יאללה, רוצה שיר? יאללה, חבר'ה, בואו. מה גם ניבלתם? קובו, בואו. בנימין נתניהו. יאללה. בואו נצא נתקשתתים קצת.